אנחנו קבוצה 5. אנחנו מברכים בראש חודש טוב ומבורך לכל עם ישראל. יהי רצון מפניך אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, שתחדש עלינו את החודש הזה לטובה ולברכה, ותיתן לנו חיים ארוכים, חיים של שלום. רגע, זאת תפילה שנאמרת בשבתות לפני שחודש חדש נכנס, לכן אנחנו נשאיר אותה לבית הכנסת, יש לנו תפילה משלנו. חודש חשוון אוטוטו מאחורינו, וכסלו צועד בבטחה לחיינו. הוא מביא על כנפיו בשורה, הוא מאיר את האפלה באורה. פרט לניסים ולסיפורי גבורה, לבבות, סופגניות והרבה שמחה. ניתן לנו ממתנה 8 ימי חופשה. ולכן, לך נאמר תודה, ורצינו שתבוא אלינו פעמיים בשבוע. זה בצד שני. תזוז לו אחורה. יאיר אחד לא נדלק, אחר כך תלך מאחורה. רשום קבוצה 5.